תפוס את האקדח. אוקיי, זו עכשיו, זו. בנג. אז אני אורן, זה ליאור, בנג. ואנחנו בעיקרון נעלה... רגע של פאר קראי. הם עומדים ככה. אז אתה לא ויסטה. אז אתה לא ויסטה בנג. Is it the Jason? Fuck your bitch. יסו לו ביץ' בנו. אז בקיצור זה המסע של... רגע, בני אדם מחזיק ככה רובה? יורם? סלומו. חבר'ה, מה? אוקיי חבר'ה, בעיקרון המופע של אורן וליאור תהיה סדרה שלי ושל ליאור. לפניכם. וכל פעם שאנחנו נעלה סרטון יש שם צחוקים, דחקות וששע, נעשה כיף חיים, יהיה רק צחוקים ואנחנו מבטיחים לעשות כמה שיותר כיף וצחוקים. דיג'י מאבו, דיג'י מאבו. קטע מפיוטיפיי, אני הולך לעשות... מה אפשר לעשות את זה? נו, רגע, הופה. זה מגיע עד פה? תראו, אני אנסה, הנה כאן סני. דיגי מאבוי. אז יופ! איפה זה? פה רגע, זו. לא, תסתכל. אז כן חבר'ה! פאקינג. אתם בנות צלחת. מה זה אתה יודע? אז אוקיי חבר'ה, אז... חכו חבר'ה. אז בעיקרון הסרטון של סטפרסי. אז בעיקרון חבר'ה, המופע של אורן וליאור היה התוכנית הכי מצחיקה, פרועה, ויש שם כל כך תכנים, מה זה מצחיקים, נעשה צחוקים, דמות ששה! תגיד, מחסנית דמו. מחסנית דמו. נעשה את הסרטונים הכי מוטרפים, הכי מצחיקים, הכי סוטים, הכי כיפים! ליאור יא ביץ'. תסתכל. יודעים מה זה? איתך. עכשיו תבינו. לא. עכשיו תבינו. חבר'ה, הנה בדיחה קטנה לסוף. חכה ליאור, תביא את זה. לא. אני צריך... טוב, בעיקרון ליאור, תן את האיטי. אני אעשה את הפתיחה, לא, אתה לא מבין. תגיד מה אני אגיד את הבדיחה. אני אעשה את כאילו הנפשה של הזה. תראו, נכון, בצבא כל הזמן לפעמים ראיתי את אבא שלי ככה בצבא. למשל, חיילים, צה"לניקים, אם אתם תרצו, הם מפרקים את האקדח לילה לפני שהם הולכים לבסיס, עוד פעם מפרקים את הרובה, קמים מוקדם בבוקר, מרכיבים את הרובה, הכל סבבה. אמא שלי בצבא, היא פירקה כל נשק והרכיבה אותו מחדש כדי לנקות אותו מכל דבר. אמא שלי צורית הגולנצ'יקית. וג'ובניקים, הם מפרקים נשק לילה לפני, הכל סבבה, קמים בבוקר מוקדם, לא מצליחים להרכיב כלום, מגיעים לבסיס, הכל מחובר בסלוטייפ. רק שתדעו לכם, זה יקה אמיתי. טוב, זה בקיצור יקה אמיתי שבאמת הדבקנו בדבק. עכשיו באמת הם שואלים, כן, די כבד, אבל הדבקנו את זה בסלוטייפ ואנחנו די מהיתרים. חוץ מזה, אם אתם רואים את הדבר הזה, זה אמיתי. אז אוקיי, יש פה כדור אחד, ואם אתם רוצים שאני אראה בכם, סתמו את הפה. את הסרטון. אז אוקיי אנשים, כאן נגמר ואנחנו נגמור בשיר קצר עם ריקוד. דיגי מאבוי, דיגי. לא זה, אבויה. רגע, תראה. חכו, אוי שט. חבר'ה, צריך להגביר, רגע.
So beautiful, like an angel in disguise. Say